אהלן חברים וחברות, תודה רבה שבחרתם להצטרף לעוד סרטון כאן בערוץ שמוקדש לחפירות על קולנוע ולרלורים על סרטים, והיום אנחנו ננקום. אנחנו לא באמת ננקום באף אחד, אבל אנחנו נדבר על סרט נקמה שקוראים לו נקמה. לפני שנעשה את זה, אני רוצה להודות לך ולך שבחרתם לצפות בערוץ הזה. אם אתם נהנים מהתוכן הזה, זה יהיה מדהים אם תרצו ללחוץ על הלייק ועל הסאבסקרייב. יותר חשוב מהכל, אני אשמח לשמוע כאן למטה בתגובות מה את ואתה חושבים על הסרט הנהדר הזה, נקמה. אם ראיתם ואם לא, אז אולי הסרטון הזה יגרום לכם ללכת לרצות לראות אותו, ואז תרצו לחזור ולתת תגובה כאן למטה בתגובות. נקמה הוא סרטה המהמם של הבמאית קורלין פרז'ה, או פרז'ה, אני כל הזמן שוכח, סליחה. זה היה סרטה היחיד עד לפני ממש תקופה לא ארוכה, ופתאום התבשרנו שקורלין פרז'ה מתחרה בפסטיבל כאן הקרוב, ממש הקרוב, עוד שנייה הוא מתחיל, עם הסרט החדש שלה. אני לא ראיתי אותו, אני לא יודע עליו שום דבר, אני ממש מקווה שהוא טוב, לפחות כמו נקמה, ואולי אפילו טוב יותר. את נקמה, סרט הנקמה, סרט הנקמה הנשי, הנהדר הזה, הקראנו בפסטיבל אימה הקטן שלנו בסינמטק הרצליה, ממש לפני כמה שבועות. שוב תודה רבה לסינמטק הרצליה שירח אותנו, ושוב תודה רבה לכל מי שהגיע מכם, מהצופים של הערוץ, שבא לפסטיבל, נתן כיף גבוה, חלקנו סיגריה, זה היה מהמם. אני שוב מתנצל, הייתי חולה פצצות בפסטיבל, אז חצי מהזמן לא הייתי מרוכז, אבל נקמה שבמהלך הסרט עלה לי כל החום ויצאתי מהסרת רועד כמו ילד בן 3, לנקמה נשארתי ונהניתי מכל רגע. מה שמצחיק אגב זה שלא זכרתי, למרות שראיתי את נקמה פעמיים בעבר, זו הייתה הפעם השלישית, לא זכרתי עד כמה נקמה הוא סרט אלים. היו רגעים במהלך הצפייה שממש כאילו אמרתי, וואו, אני כל כך לא זוכר את הקטע המאוד אלים הזה בסרט. נקמה הוא נציג מאוד יוצא דופן בתוך תת ז'אנר של סרטי האימה והאקשן שנקרא נקמה, Revenge. בכוונה צנזרתי את המילה הראשונה, כי האלגוריתם של יוטיוב לא אוהב את המילה הזאת, אבל לדעתי כולכם הבנתם בדיוק למה התכוונתי, ונקמה לא מסתיר את זה, זה כבר בטריילר, וזה מאוד ברור שזה הסרט, אישה צעירה שחבורת גברים מאוד מגעילים עושים לה משהו ממש לא בסדר, והיא יוצאת לנקום. וזה סרט באמת באמת פנטסטי. אני לא אכנס פה לעלילה וספוילרים ויותר מדי, גם בשיחה עם לירון סיני, שאתם הולכים לראות ממש עוד שנייה, ואני תכף ארחיב על זה, גם בשיחה ההיא לא נכנסנו יותר מדי. ראו את הפרק הזה כמעין אינטרודקשן או מבוא לז'אנר הזה של סרטי Revenge. זה ז'אנר לא קל, אבל זה ז'אנר די חשוב. השורשים שלו מתחילים אי שם בסוף ה-60s בארצות הברית. למעשה אפשר להגיד שהם אפילו מתחילים עוד יותר עם סרט של אינגמר ברגמן שנקרא מעיין הבתולים, אבל נשים את זה רגע בצד. זה ז'אנר מאוד מעניין, אבל לא תמיד קל לצפייה, ונקמה לוקח את הז'אנר הזה, והוא לא הופך אותו על הראש, אבל הוא לחלוטין מזריק לו חיים חדשים, והוא תוקף אותו מכיוונים חדשים לגמרי. אחד הדברים שאני כל כך אוהב בנקמה זה הסטייל הוויזואלי המהמם שלו. זה סרט שמצולם פנטסטי עם פסקול 80s, פנטסטי. רואים שקורלין פרז'ה מאוד אוהבת סינת' וייב, שומעים שהיא מאוד אוהבת את הסרטים של קרפנטר. זה באמת סרט פנטסטי, אחד הסרטים הטובים בעיניי של אותה שנה. זה לא יצירת מופת, יש בסרט הזה דבר אחד שתמיד הפריע לי, וגם בצפייה בקולנוע הוא טיפה להציק לי. אם זה מעניין אתכם, אני אשמח לענות על השאלה הזאת כאן למטה בתגובות, אבל בינינו זה לא באמת פוגם בחוויה, כי אני, כשבאתי לראות את הסרט הזה בפעם הראשונה, לא ציפיתי ליצירת מופת. ציפיתי לסרט נקמה נשי, מגניב, מעניין, מותח. קיבלתי פצצת אלימות ואסתטיקה ויזואלית מטורפת ופמיניזם לפרצוף. וואו, איזה יופי של סרט. אז ממש עכשיו אני אשגר אתכם בחזרה בזמן ללפני בערך שבועיים, על הבמה בסינמטק הרצליה, ושוב תודה לסינמטק. אני ולירון סיני, מבקר את הקולנוע המהממת של כלכליסט, כלכליסט, אני מקווה שצדקתי, ושל אתר סריטה. ללירון סיני יש פרויקט של הסרטים האלה, של סרטי הנקמה, פרויקט שרץ כבר המון שנים בסריטה, ממליץ לכם ללכת לקרוא את המאמרים שלה על הסרטים שהיא צופה ומנתחת. אז לירון היא אחת המומחיות הגדולות בז'אנר הזה בארץ, ואני אומר שוב, מומחיות, וזה מאוד מאוד חשוב.
והיו לה כמה דברים מאוד מאוד מעניינים להגיד גם על נקמה וגם על כל הז'אנר הזה של סרטי נקמה. אז אני כאמור אשגר אתכם מיד עכשיו ללפני שבועיים, תוכלו לשמוע ולראות את השיחה הזאת על הבמה שהייתה בסינמטק הרצליה. אני שוב מזכיר, אם אתם נהנים מהתוכן, תנו איזה לייק, תנו איזה סאבסקרייב, זה רק יעזור, אבל יותר מהכל, בואו נדבר כאן למטה בתגובות. תודה רבה שאתם צופים, מקווה שתהנו, יאללה ביי. שלום, תודה רבה שבאתם לראות את הסרט נקמה, ריבנג' של הבמאית קורלין, נכון ניר? קורלי. קורלי פרג'ה, קורלי פרג'ה. אז תודה רבה שבאתם. זאת לירון סיני, האחת והיחידה. לירון סיני מבקרת קולנוע נהדרת שכותבת בסריטה וגם בוויינט, נכון? מדי פעם? או שזה כבר לא קורה? כבר לא וויינט, עכשיו זה בכלכליסט. כבר שנה במוסף. תמצאו אותי במוסף. ממש מחר. אז לירון היא מבקרת קולנוע, שזה כבר נהדר כי אין לנו מספיק מבקרות קולנוע בישראל. זה כבר טוב שאת קיימת. והסיבה של לירון פה, מעבר לזה שאני יודע שהיא מאוד אוהבת את הסרט נקמה, זה כי לירון כבר 3 שנים, משהו כזה, אני כל פעם בודקת ונבהלת מחדש מה... אז כבר 3 שנים שלירון יש לה פרויקט באתר סריטה על סרטי, מה שנקרא Rape Revenge, סרטי אונס נקמה. שזה תת ג'אנר, תרשי לי, לפעמים בזוי ממש, בתוך עולם האימה. והסיבה שאני חושב שנקמה הוא על גבול ליצירת מופת, זה כי הוא בעצם... הוא כזה, אבל הוא כל כך לא כזה. בול. וכשהתחלנו לדבר על הפסטיבל, ניר ואנוכי לפני קרוב לשנה, נקמה היה הסרט שכאילו, up front, אמרתי, אין, הסרט הזה חייב להיות. אפילו שהוא לא כאילו חדש וזה וזה, חייבים להקרין אותו. פשוט חייבים להקרין את הסרט הזה. אז אחרי כל ההקדמה הזאת, לירון, תני למובחרים שהם מובחרים פה, ולקהל שצופה בנו כרגע ביוטיוב, מה זה סרטי Rape Revenge, בגדול? כן, אז האמת שחשוב באמת גם לעדכן איזה משהו קטן שקורה כשקוראים את השם הזה, במיוחד גם בעברית, רואים סרטי אונס נקמה, ואז הרבה פעמים אנשים פשוט חשבו שהכוונה לאונס שמבוצע כאקט של נקמה. לא, יכול להיות לפעמים, אבל דווקא העניין הוא בעצם שזה כמו בעצם דבר שמוביל לדבר, כלומר, זה סרטים שהתחילו בגדול בשנות ה-70, ובאמת היו חלק מאיזשהו גל של סרטים מאוד נצלניים, אקספלויטיישנים, אינו זה המונח בלעז, שהתעסקו בקרה הספציפית, זה סרטים כאלה שהיו מוקרנים, לפעמים מאוחר, בבתי קולנוע כזה, הם מאוד התחברו למקומות מאוד נמוכים בזמנו, וגם הביקורת מאוד אהבה לקטוש אותם, והם התהדרו בעיקר במבנה מאוד ברור. יש מישהי, מתחיל הסרט, יש בינה לבין איזשהו גבר או חבורה של גברים איזושהי אינטראקציה, יש תקיפה מינית, בדרך כלל זה אונס מאוד ברוטלי, הוא מאוד ארוך, הוא יכול להימשך גם נגיד אפילו איזה 20 דקות, כי זה יכול לקחת, יש סרטים שזה שליש סרט, כלומר זה רק התקיפה המינית שלה. בזמנו זה גם דברים שהיו המון עם קלוז-אפים, מאוד פטישיסטי, כלומר מציצני כזה, מפרק את הגוף של האישה לחתיכות, וכן תחושה של מבט שמתענג על הדבר הזה, אפילו שאנחנו יודעים שזה ממש לא בסדר. ואז בשלב הזה, או שמשאירים אותה למות ומישהו אחר, קרוב משפחה, קרובת משפחה, בן זוג, בת זוג, באים ונוקמים בשבילה, או שכנגד כל הסיכויים היא שורדת, משתקמת, והסרט בעצם מתהפך. ואז החלק השני של הסרט זה, היא או מי שבשמה מבצעים נקמה ברוטלית, קשה, עם שאיפות להיות מזעזעת כמעט כמו שהאונס היה לפני. ואז בעצם יש פה איזשהו תהליך יפה שמעביר את הצופים. גם בסרטים הכי קשים של הז'אנר, שהם מאוד נצלניים, יש משהו שמתחיל ב... אנשים כמעט אוטומטית בגלל המצלמה קצת מתלהבים באיזשהו מקום, כלומר יש הרבה דיונים על זה שהאם זה אפילו מלהיב לראות את הדבר הנורא הזה שקורה כי אנחנו ביחד עם מי שפוגע בה, אבל אז זה מתהפך כי הנה את הגיבורה של הסיפור שלה, ואנחנו מוצאים, ואותם אנשים שבהתחלה אולי זזו בהינוחות או קצת שיחקקו מזה שפוגעים במישהי, מוצאים את עצמם מריעים לאותה מישהי כשהיא מבצעת את הפגיעה שלה. זה בגדול הז'אנר. אני אציין 2 סרטים. תקני אותי אם אני טועה, אבל לדעתי הם לגמרי 2 סרטים מייצגים גם בהקשר לתקופה שאמרת, של תחילת ה-70s. 2 שהתחילו, בטח. הראשון זה הבית האחרון משמאל, של הבמאי וס קרייבן, שלימים הפך להיות אחד הבמאים החשובים בעולם האימה, הוא בימי ציוד בחוב אלם וצעקה. אז הסרט הראשון שלו נקרא הבית האחרון משמאל, זה סרט גס מאוד. קשה מאוד. קשה מאוד, סרט מאוד לא מאוזן גם, פתאום יש שם קומדיה. סרט מאוד מאוד מוזר. והוא לגמרי כזה, הוא כמו, ממש כמו שאמרת, כן. מישהו נוקם בשמה, בשמן למעשה, יש שם כן. שתי נשים. והסרט השני הוא סרט של במאי ישראלי,
מאיר זרחי, נכון קראו לו? נכון, מאיר זרחי. I spit on your grave, קוראים לזה, כן. אני יורק על הקברך. או יומה של האישה, כלומר השם כן. המקורי של הסרט זה Day of the Woman, וכן, וזה סרט שיש עליו איזושהי אנקדוטה מאוד חביבה בסך הכל, שגם מראה גם וס קרייבן הוא לא איזשהו bad guy ששונא נשים, וגם אדון זרחי שעשה את הסרט הזה, ביסס אותו על זה שמקרה שקרה לו במציאות, שבו הוא נסע ברחובות, אני חושבת של LA, וראה מישהי שיוצאת שמה מהשיחים וברור שעברה משהו נוראי, עצר, נתן לטרמפ, לקח אותה לבית החולים, היה מאוד מטולטל מהדבר הזה של רק ללוות את האישה הזרה הזאת ולהבין מה עבר עליה ולראות אותה מתמודדת, והוא בחר לעשות את הסרט הזה כי הוא חשב שהוא מראה פה איזשהו משהו שהוא ייצוג חיובי של הדבר, הוא עושה את זה כמחווה אליה, הוא נורא התכוון לעשות משהו טוב, ויצא לו סרט שבו משך מאוד ארוך של זמן פוגעים במישהי ברמה שעושים לה איזושהי רדוקציה שהיא נראית ומרגישה כמעט כמו משהו לא אנושי כבר. ואז היא נוקמת. כן, בצורה כן. מאוד גרפית אגב. וגם היא ארוכה, מחושבת. כן, מחושבת. כן, יש שם וואו, סצנה במקלחת, זה אחת הסצנות הקשות, כן. קשות. אז כמו שאתם יכולים להבין, זה ז'אנר שבאמת יש לו יותר דברים לא טובים ויותר רעים ונצלניים מאשר דברים טובים. ככה הוא התחיל. כן, ככה הוא התחיל. ויש ממש במרוצת הדרך השנים המון כאלה, גם כמובן רימייקים, גם ל-Last House on the Left וגם ל-I Spit on Your Grave, עשו רימייק. אני חושב שזה 200 אלף המשכים. כן. אני ראיתי את הראשון, כי הוא סרט מאוד חשוב, כן. ואותו ניתחתי, אבל כן. חסכתי מעצמי את השאר. ואני חייב להודות שב-2017, כשיצא נקמה, אני כאילו התייאשתי מהז'אנר הזה. אמרתי, אוקיי, בסדר, נו, זה עוד פעם, אותו דבר, rape, revenge, כמה אפשר כבר וזה. ואני קיבלתי סתירה מהסרט שאתם הולכים לראות עכשיו. אני לא רוצה לתת ספוילרים, אני לא רוצה לנתח אותו יותר מדי, אבל אני כן אשמח שלירון אולי תספר, בלי ספוילרים, בלי ספוילרים. מה הופך את נקמה לכל כך שונה. אז אני אתן את זה ממקום של, אני אדבר על סרט אחר, שכולם כנראה שמעו עליו. צעירה ומבטיחה זכה באוסקר, על תסריט, כן. נכון? על תסריט. וכולם מכירים אותו היום ושמעו עליו, גם אם לא יצא לצפות. והוא יופי של סרט, ובמובנים מסוימים הוא סרט שגם כן יושב לחלוטין בעולמות, ובכות יצא מהעולמות של רייפ ריבנג'. כי יש שם רייפ, יש שם נקמה, אבל מה שאנחנו רואים שם זה כבר סרט שזז הצידה מהמבנה המסורתי של הסרטים האלה, ובעצם מתעסק בעיקר בנקמה עצמה, דן במחירים ובעוד המון דברים, והוא סרט עם כל מיני מורכבויות נוספות ונרטיביות שמתרחשות שם עם הגיבורה שלו, שאנחנו מתמקדים רק בה. ומה שיפה בריבנג' שאנחנו הולכים לראות, שמקדים אותו חמש שנים לפניו, זה שצעירה ומבטיחה כבר נכנס למיינסטרים, כי הוא סרט שהרבה יותר אפשרי לצפות בו מבחינת מה הוא מראה, מבחינת המבנה שלו. ריבנג' מצליח לפרק את הז'אנר בלי לשבור את הז'אנר. כלומר, הוא יושב על איזשהו מבנה שממה שתיארנו פה מסתובב לגמרי בעולמות האלה. זה לא ספוילר כי זה די ברור, אבל יש בו פגיעה מינית, מראים אותה מתרחשת, אבל איך הכל עשוי ואיך הדברים קורים מצליחים להיות בצורה שהיא לא נצלנית, לא מבזה. כן מבהירה לנו כל הזמן שיש פה איזה מישהי ששווה לשים אליה לב, לא רק בגלל מה שגברים מסתכלים ורואים, אלא שיש כאן משהו מעבר. היא עוברת איזשהו תהליך שהוא לא בדיוק להפוך רק לאיזשהו כלי נקמה ריק. כלומר, שזה מה שהרבה פעמים קורה בכל הסרטים האלה, אבל הוא עושה את כל הדברים האלה, וגם איכשהו מצליח להיות לא סרט שסובלים בו. כלומר, הרבה מהסרטים שראיתי וכתבתי עליהם, גם הבית האחרון משמאל, נגיד, הסרט של קרייבן שציינו, וגם סרט שאני נורא נורא אוהבת, שהוא חדש יותר מה-70s, שנקרא American Mary, שיצא ב-2012, וגם הוא סרט של יוצרות. כלומר, יש הבדל, זה די בולט כשזה גבר מביים את זה ונשים מביימות את זה, נורא לעשות, שהוא סרט ש... אני נורא אוהבת, אבל הוא נורא נורא אגמומי בסופו של דבר. כלומר, איכשהו מתנהל ומה שקורה בו, כל הזמן יש איזה אי נוחות כזה, זה לא כיף. Yeah, הסרטים האלה הם לא מהנים, אפשר להבין למה. וכאן, שוב, אני אשים את זה בסוגריים, ברור לי שיש אנשים שזה יתרגר אותם בכל מקרה, יש לי חברות טובות שראו איתי את הסרט הזה, וכל פעם שהיה משהו שהוא כזה יותר קרוב לשפריצים של דם על המסך, היא זזה ככה והתכווצה כולה. אבל היא באה לראות כי אמרתי שזה סרט טוב. אבל הוא כן מהנה, כלומר הוא מצליח לשבת במחוזות של אקשן, ואיך שהוא מתעסק כל כך מעוקצה וכל כך צבעוני וכל כך קצבי, שזה איכשהו יש שם איזשהו בלנס ממש טוב בין הצורה שלו לתוכן, והוא מצליח להגיד דברים חכמים על הדרך. אני מסכים איתך, כמובן.
לפני איזה 3-4 שבועות העליתי סרטון לערוץ שלי שבו סקרתי את התוכניה של הפסטיבל, ושדיברתי על נקמה אמרתי, ואיפה הבמאית הזאת נעלמה? זה הסרט היחידי שהיא עשתה, לאן היא נעלמה? למה אנחנו לא רואים אותה יותר? ושבוע אחרי זה גילינו שהסרט החדש שלה, כן, הסרט החדש שלה בתחרות. כן? את יודעת אפילו כבר על מה זה? לא, אני חיפשתי עכשיו ב-IMDb ועדיין אני לא מצאתי כרגע פרטי העלילה, יכול להיות שבאינטרנט יש שמועות. אז הסרט החדש שלה מתחרה בכאן, בתחרות הרשמית. לא ראיתי אותו, obviously, אז אני לא יכול לדעת, אבל אני יכול רק להגיד לכם שאני מאוד מאוד מתרגש. רק על סמך מה שראינו ב-Revenge, מה שאתם הולכים לראות עכשיו, באמת אחת היוצרות, כאילו, ששאלתי בסרטון, לאן היא נעלמה? כי באמת, וואו, כאילו, צריכים עוד כאלה, לדעתי. לירון, עוד איזה משהו שהחבר'ה פה צריכים לדעת לפני שהם נכנסים לסרט הנהדר הזה? אז שני דברים קצרים. אחד, מה שאנחנו כן יודעים על הסרט שהולך להיות בכאן, זה שזה יושב, מה שראיתי בז'אנר, כרגע כתוב שזה דרמה אנד הורור, אז אולי הוא יהיה עם פחות אקשן. פה זה לגמרי אקשן עם הורור, עם כזה קצת סספנס. ומילה אחרונה באמת על סרטים מהז'אנר הזה, וגם הסרט הזה יושב שם, זה סרטים שמאפשרים איזושהי להנות, אוקיי? בתוך סביבה מוגנת, גם לחוות משהו שהוא נורא נורא קשה. ואפילו גברים ונשים שעברו תקיפות מיניות מעידים שצפייה בסרטים האלה, כולל הכי קשים, יש בה בכל זאת איזשהו ערך תרפואטי, כי זה סוג של חשיפה בהלם למשהו קשה שחווית או חווית, בסביבה שהיא בטוחה, וזה נכון בכלל לסרטי אימה, אבל זה עוד יותר מפתיע כשמדובר בסרטים האלה שהם מאוד מאוד קשים וברוטליים. והם מאפשרים גם איזושהי פנטזיה או של צדק או של נקמה, וזה גם, שוב, נותן את האפשרות להתענג על הדבר הנורא הזה שהיינו רוצים ושיתנו לנו ממנו איזשהו קתרזיס, בלי בעצם, כלומר שוב, זה בסביבה מבוקרת, בלי אחר כך ללכת ולשחרר את הזעם שלנו בחוץ, כן, אבל כן לעסוק בהשלכות. כלומר, יש בהם, שוב, כשהם עובדים כמו שצריך, הם נותנים לנו את הנקמה ואת הדיון על המחיר שלה, או את הדיון על מה זה גובה. אחרי שזה נעשה בעצם. אני רק אסכם ואגיד שאם מישהו ירצה להיכנס יותר לעומק לז'אנר הזה, אז קודם כל הכתבות של לירון לגמרי עושות סדר איפה להשקיע את הזמן ואיפה לא, כי יש באמת כאלה שהם לא הייתי מבזבז עליהם את הזמן. שנקרא, אני ראיתי כדי שאתם לא תצטרכו, זה בדיוק. קורה, כן. וזה מאוד מעניין להסתכל על הז'אנר של סרטי רייפ ריבנג' מול ז'אנר סרטי הנקמה הכלליים, כמו נניח משאלת מוות עם צ'רלס ברונסון, יש 4-5 כאלה. מבחינתי רובם. נכנסים ברייפ ריבנג', כן? כן, כן, אבל, הם לגמרי שמה, כן, אבל, גם... אבל הם פוינט אוף יו גברי, והולכים את זה לכיוון אחר לגמרי. אז זה מאוד מעניין. כמו שאמרת על הסרט של מאיר זרחי, שהוא גבר, וזה סרט שמרגיש סופר גברי, אז זה מעניין לראות את זה מול סרטי נקמה אחרים, שגם עוסקים בגברים, בעיקר לאור מה שאתם הולכים לראות עכשיו. זאת אומרת, יש פה משהו מאוד מעניין, וזה מעלה המון שאלות גם על באמת מי עומד מאחורי המצלמה. בתור גבר שביים סרטים שהגיבורות שלהם נשים, אני תמיד ברור לי שאני לא יכול לביים באמת כמו שצריך נשים, כי אני לא אישה. אז יש פה תמיד שאלות, והסרטים האלה לגמרי מוציאים את זה. מילות סיכום? או שניתן להם ליהנות? שימו לב גם לאסתטיקה המאוד כן. בוטה ונהדרת שלו. אני מקווה שגם תהנו מהסרט. ממש. כן. אז לירון, תודה רבה. תודה לך. תודה שרצת לפה. תודה לכם. רצתי, כן. תודה שקיפיתם. ויאללה, בוא נתחיל. יאללה.